אז היום אנחנו נציג בפניכם שני מקרים חדשים שהגיעו אלינו למשרד שהם נגזרת של תיקים שכבר אנחנו עובדים איתם, תנאי זכאות שהם בערך אותו דבר עם שינוי קטן, המקרה שאני אציג הוא בעצם מה קורה כשמישהו התאזרח כבר, קיבל את האזרחות אבל הילדים/נכדים שלו מה הסטטוס שלהם בעצם, מה, מה קורה איתם אז כרגע מגיעים אלינו מקרים של אנשים שהתאזרחו לפי זכאות של סעיף 116, זאת אומרת הנרדף מהמשפחה שלהם היה אזרח גרמני, נאלץ לעזוב את גרמניה או סבל מאיזושהי רדיפה ובעקבות, מכוחו הם קיבלו את הזכאות. אלה כבר התאזרחו, הילדים של הנרדף הזה התאזרחו, הם כבר אזרחים גרמנים, אבל החיים קורים ואז הדרכון פתאום כבר לא בתוקף או נולדו ילדים/נכדים ולא הכריזו עליהם בשגרירות או בפני שלטונות גרמניה. בעבר, עד לפני כמה ימים, היינו בטוחים שהזכאות היא בעצם ניתנת אוטומטית, שזה נכון חלקית, הם כן זכאים לקבל אזרחות, הם כן יכולים, הם נולדו לאזרחים גרמנים כבר אבל בשביל uh, באמת לקבל דרכון גרמני ילד עד גיל שנה צריך להגיע לשגרירות ההורים שצריכים להגיע לשגרירות וצריך בעצם להכריז על לידתו um, במידה וההורים מפספסים את החלון הזה של גיל שנה צריך להעביר אותו תהליך התנזכות כמו שאנחנו עושים כיום גם ל-116 וגם לסעיף 15 זה אומר שאנחנו אוספים עבורו את כל המסמכים עדיין תמציות רישום, תעודות לידה, במידה והוא יתחתן או יתגרש אז כמובן את התעודות האלה. 음, הדבר היחידי ששונה הוא שבמקום שאנחנו ממלאים את הטפסים על סעיף 115, אה, סליחה, 116 או 115 יש טופס אה, אה, אחר שנקרא פסשטלום אה, ובנוסף צריך להכריז או להצהיר על אישור, אה, על אה, שירות צבאי Uh, אני גם עשיתי את זה, שחידשתי את הדרכון, זה לא, לא פרוצדורה בכלל, הולכים לקצין העיר, מוצאים uh, תעודה וניגשים עם זה. Uh, מה קורה אם אנשים באמת uh, כבר פספסו את החלון הזה של, של עד, עד השנה, uh, אפילו שנה ושבוע, אין ברירה, צריך uh, לעבור את התהליך. Uh, וזהו, עד כאן אני. <עד>